אל תתחילו את האימונים מבלי שתצפו בסרטון הזה. אז לפני שאתם מתחילים להתאמן ולתת בראש, אני רוצה שתכירו את כלל הבסיס שיעזור לכם בעצם להתקדם לאורך כל הדרך. הכלל הזה נקרא Progressive Overload, ובעברית זה נקרא עיקרון העמסה המתמשכת. אני רוצה שתיקחו את כל האימונים ברצינות, ולא תבואו לכל אימון רק בשביל לסמן על וי, או בשביל לשלוח לי הודעה, אסף, עשיתי את האימון, אלא באמת בשביל לבנות לכם את גוף החלומות, ובשביל שנוכל ביחד להגשים את היעדים ואת המטרות שהצבנו לעצמנו. זה הכלל הכי חשוב שאנחנו נצטרך להתמקד בו, הוא נורא פשוט והוא הולך ככה. פשוט להעמיס טיפה יותר מאימון לאימון. מה הכוונה? אם לצורך הדוגמה, אתם הרמתם 2 קילו משקולת ל10 חזרות, אני רוצה שבאימון הבא, בשבוע הבא לצורך הדוגמה, אתם תנסו להרים משקולת של 3 קילו ל10 חזרות. או שתישארו עם אותם 2 קילו שהרמתם בשבוע שעבר, אבל הפעם לא נרים ל10 חזרות, אלא ננסה להרים ל11 או ל12 חזרות. יש לנו שיטה נוספת שנקרא בעצם לקצר לנו את זמני המנוחה. אם לצורך הדוגמה, אני בין סט לסט נח 2 דקות, אני באותם משקלים ובאותם חזרות ינוח דקה או דקה וחצי. מה שזה עושה בעצם זה מגביר לנו את העומס המכני על השריר, וכתוצאה מכך נגרם לנו יותר נזק שרירי, ולאחר מכן יותר תיקון, ומשמע יותר גדילה של השריר. אם אתם תלכו לחדר כושר בכל פעם ותעשו את אותה פעולה, התוצאה היא לא תהיה שונה. אני רוצה שתבואו בכל פעם מחדש לאימון ב-100% מוטיבציה, ב-100% כוחות, ונכון, יכול להיות שיהיה לנו ימים שנהיה פחות עם מוטיבציה ופחות עם כוחות, אבל זה גם בסדר וזה חלק מהתהליך. תעקבו אחרי התהליך שלכם, תשלחו לי סרטונים שלכם מתאמנים, בשביל שאני אוכל לנתח את זה בצורה המעמיקה והטובה ביותר, ושנוכל ביחד למקסם ולייעל את התהליך שלכם. והכי חשוב, תיתנו לגוף שלכם את הסיבה להשתנות, כי כמו שאמרנו, אם נלך למכון הכושר ונעשה את אותם פעולות, אנחנו לא נקבל תוצאות שונות. אז על פי הסרטון והעיקרון שעכשיו למדתם, אני רוצה ומבקש שכל פעם שתיכנסו למכון הכושר, תשאלו את עצמכם, איך אני יכול להיות יותר טוב מאסף של לפני אימון, של לפני שבוע. מחכה לי עדכונים, סומך עליכם, ואני בטוח בכם שתצליחו. יאללה חבר'ה, תנו בראש.